רוכס דף יוד בייס. אנחנו מתחילים בשליש האחרון של העמוד הקודם. תנא הנוסום, הגמרא כאן מצטטת ממשנה במסכת תומית. שם המשנה מדברת על הסדר של קורבן תומית, כל הסדר של עבודת השם שהייתה נעשית ביום יום בבייס המקדוש. אז המשנה שם מדברת, אחרי שחיטת התמיד, אז היו הכוהנים מעלים את האיברים לכבש. ומולכים אותם שם, ואחרי שגומרים למלוח את האיברים, משאירים אותם שם על הכבש, והם היו פונים ללשכת הגזית לקרוא קריאת שמע. אז כתוב כך, אמר להם הממונה, ברחו ברכה אחת, והם ברחו. עוד מעט הגמרא תברא איזה ברכה אחת הם ברחו. וקראו עשרת הדיברות, ואחרי שקראו עשרת הדיברות, קראו שמע, והיה עם שמוע. ויאמר, שזה שלושת הפרשיות של קריאת שמע, וברכו את העם ג' ברכות. איזה ג' ברכות? אמת ויציב, זאת הברכה של קריאת שמע. ועבודה, רש"י אומר עבודה, בשביל העבודה שעשו, היו מברכים אחריה. מה היו מברכים? רצה השם אלוקינו עבודת עמך ישראל, ואישי ישראל ותפילתם תקבל ברצון. ברוך המקבל עבודת עמו ישראל ברצון. עוד פירוש הנה, אומר רש"י, שעודך לבדך ביראה נעבוד. וברכת כהנים. זאת אומרת, ברכה לעם. ומה עם שאר התפילה? אז רש"י אומר, לא היה להם פנאי. ואף זמן קריאת שמע באמת לא הגיע. כמו שהגמרא במסכת יומה אומרת. מי שקורא את שמע עם אנשי המשמר ועם אנשי מעמד לא יצא, לפי שאנשי המשמר מקדימים קצת. ובשבת מוסיפים ברכה אחת למשמר היוצא, והגמרא אחר כך תבהר מה מוסיפים למשמר היוצא. עד כאן המשנה. שואלת הגמרא, מה התחלת ואמרת ברכה אחת? מהי ברכה אחת? כי עוד רב אבא ורב יוסי בראה באיקלעו לאו אטרא. באו מיני ושאלו אותם, מהי ברכה אחת שכתובה פה במשנה? לא הווה בידי. ואטו שאלוה לרב מתנה? לא הווה בידי. אטו שאלוהו לרב יהודה. אמר לו אחי אמר שמואל, אהבה רבה. לא ברכו שתי ברכות, גם יוצר אור וגם אהבה רבה, אלא רק אהבה רבה. ואמר רב זריקה, אמר רבמי, אמר רב שמעון בן לוקיש, יוצר אור. הוא אומר את הברכה הראשונה. כי יוסר רבי צור יוסף אמר, הדרב זריקה לאו בפירוש יתמר רב זריקה לא שמע את זה מריש לוקיש, הוא אמר יוצר אור. אלא מכלולי עיטמע. רב זריקה למד את זה מדין אחר שאמר ריש לוקיש. מה, איזה דין אחר? דאום רב זריקה אומר הבעיה, אומר רב שמעון בן לוקיש. זאת אומרת ברכות אין מעכבות זו את זו. הרי לפני קריאת שמע צריכים לברך שתי ברכות, גם יוצר אור וגם אהבה רבה. אם אנחנו רואים שהכהנים פה ברכו ברכה אחת, סימן שהם לא מעכבות זו את זו. ככה רב זריקה שמע מרישלוקש. אז עשה רב זריקה חשבון. היא אמרת בשלמה, יוצר אור אבו עמרי. היינו שהבנו איך רישלוקש מוכיח מפה, היינו דהאמרה, היינו דברכות דה הן מעכבות זו את זו. למה? דלא כה עמרי עבר הבא. לכאורה הם יכולים לברך עבר הבא, והם לא מברכים. אלא רק יוצרו, סימן שהן לא מעכבות. אלא היא אמרת שהברכה שהם היו מברכים זה היה אהבה רבה, אבו אמרה. ולא בירכו את יוצרו, איך ריש לוקיש לא מוכיח מכאן מהי ברכות אל מעכבות זו את זו? אולי באמת הן כן מעכבות, אבל דיל מאי לא אמרה יוצרו, משום דולמתי זמן יוצרו. אבל ובאמת, וכימת הזמן יוצרו, אבו אמרה. אז כך רב זריקה דייק מדברי רי שלוקיש. שהוא למד מפה שהברכה שהם היו מברכים זה ברכת יוצר אור. אומרת הגמרא, ואם יכלולה למה אז מה זה משנה? מסבירה הגמרא דאם יכלולה, אז אפשר להתווכח על הדיוק של רב זריקה. שלעולם באמת יכול להיות שגם רי שלוקיש מסכים שעבר הבא אבו אמרה. וכי מותי זמן יוצר אור אבו אמרה באמת. אבו אמרה לי. ומהי הברכ... הדין שרישלוקי דייק ברכות אלו מעכבות זו את זו? הכוונה, סדר ברכות. שלמרות שחזה התקנוג לברך קודם יוצרו ואחרי זה, עבר הבא. מזה שהכוהנים פה הופכים את הסדר, סימן שהסדר לא לעיכובה. טוב, חוזרים לדברי המשנה, וקוראים עשרת הדברות. שמע והיה עם שמוע ויאמר אמת ויציב עבודה וברכת כהנים. אז רואים פה חידוש, שבתוך הסדר של התפילה היו אומרים עשרת הדברות. אומר <אח> רבי יהודה, אומר שמואל, אף בגבולים ביקשו לקרות כן. לתקן שיקרו כולם עשרת הדברות. אלא שכבר ביטלו מפני תרעומת המינים. תניא נעמי אחי, רבי נתן, אומר <אח> בגבולים ביקשו לקרות כן, אלא <אח> שכבר ביטלו מפני תרעומת המינים. מה הכוונה? אומר רש"י, שלא יאמרו לעמי הארץ אין שער תורת אמת. עיקר התורה זה רק עשרת הדיברות, והראיה, שרק את עשרת הדיברות קוראים כל יום ויום. סימן שרק את זה הקדוש ברוך הוא אמר, וזה מה ששמרו מסיני. כל השאר זה לא אמת. המינים, רש"י אומר, הגויים. רבי בר-חונס סבר מקבעינו בסורה, אמר לו רב חיזק כבר ביטלו מפני תרומת המינים. המאמר סבר לי, מקבעינו בנרדו, אמר לו רב אשיק כבר ביטלו מפני תרומת המינים. המשנה אמרה, ובשבת מוסיפים ברכה אחת למשמר היוצא. מהי ברכה אחת? עומר רב חלבוי, משמר היוצא אומר למשמר הנכנס, מי ששיכן את שמו בבית הזה, הוא ישכין ביניכם אהבה ואחווה ושלום ורעות. זמן ההחלפה זה בשבת, שהמשמר הקודם עושה את כל העבודות של שחר, והחדש עושה את של שלבין הארבעים. תוסר תק מתפלאים, איזה מין ברכה זאת שלא פותחת ולא מסתיימת, לא בשם ולא במלכות. מקום שאמרו להאריך. ככה אמרנו במשנה, פשיטה. אומרת הגמרא, יש לנו שאלה לשאול. לפני שנשאל את השאלה, קודם כל נקדים מקרה אחד שהוא פשוט. פשיטה איכא דקנקית כוסרא דחמרי ביודע, וכסבר דשיכרא הוא. פתח ומברך הדייטא דשיכרא, וסיים בדחמרי יצא. אדם לקח ביד שלו כוס יין, והוא חשב שזה כוס של שיכר. על יין מברכים בורא פרי הגפן, על שייכה מברכים שהכל נהיה בדברו. הוא התחיל להגיד, ברוך אתה ה' אלוקינו, כשהוא אמר מלך העולם, הוא פתאום נזכר. זה לא שייכה, לא מברכים שהכל, זה יין, צריך לסיים ולהגיד הגפן. והוא גם אמר, מלך העולם, בורא פרי הגפן. פה בוודאי יצא, למה בוודאי יצא? דהי נמי, אם אמר שהכל נהיה בדברו, גם אם הוא היה גומר כמו שהוא התחיל. ברוך אתה השם אלוקינו, שהכל נהיה בדברו, גם כן יצא. דעת נען על כולם, אם אמר שהכל נהיה בדברו, יצא. אז פה אין דיון. מה כן הדיון? במקרה הפוך. אלא איך דקנקית כוסא דשיכרא ביודע. הוא מחזיק כוס של שיכר, שצריך לברך עליו שהכל. וכסבה דחמרא הוא. הוא פתיך, הוא בריך עדתא דחמרא. התחילים, ברוך אתה השם אלוקינו, וכל הזמן הוא חושב בראש, לסיים שהכל נהיה בדברו. הפוך. הוא חושב לברך בורא פרי הגפן. כשהוא אומר מלך העולם, פתאום הוא נזכר, לא, זה לא הגפן, זה ברכת שהכל. וסיים בדשיחה, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. פה השאלה מהי. אם הוא היה מסיים והיה מברך בורא פרי הגפן, בוודאי לא היה יוצא. היה צריך לברך שוב פעם. הספק שלנו, בתר עיקר ברכה, אז לינה. היינו, עיקר ברכה. זה הפתיח שהוא פתח, ואת זה הוא עשה לא טוב, זה הוא עשה על דעת בורא פרי הגפן. אז כאילו הוא גמר על הגפן, ולא יצא. או בתר חתימה, אז הנה ובחתימה הוא דיבר ואמר, בורא, הוא, הוא אמר שהכל נהיה בדברו, אז כן יצא. טוב שחרית פתח ביוצרו וסיים במעריב ערבים, לא יצא. פתח במעריב ערבים וסיים ביוצר אור, יצא. לכאורה רואים שהולכים אחר החתימה. ערבית, פתח במעריב ערבים וסיים ביוצר אור, לא יצא. פתח ביוצר אור וסיים במעריב ערבים, יצא, כללו של דבר. הכל הולך אחר החיתום. הנה ראיה שהולכים אחר החתימה. אמר הגמרא זה לא דומה. שייני התמדקה אמר ברוך יוצר המאורות. הוא שוב פעם מזכיר ברכת השם. זה לא רק חתימה שהוא מזכיר את העניין של הברכה, אלא הוא גם חוזר על השם. אה, ניחא לרב דאמר כל ברכה שאין בה אזכרת השם, אינה ברכה. שפיר, אנחנו מבינים שדחית ואמרת אין משם הראיה. אלא לרב יוחנן דאמר כל ברכה שאין במלכות, אינה ברכה. אז מה עוזר שהוא מסיים? ברוך. יוצר המאורות, ברוך אתה שם יוצר המאורות, הרי הוא לא מזכיר פה מלכות עוד פעם. ואם בכל אופן המשנה הזאת אומרת שהכל הולך אחר החיתום, סימן שגם נפשוט את הספק שלנו, שהחיתום הוא העיקר. ופה הוא הזכיר מלכות בפתיח למרות שזה לא היה על יוצר אור אלא על מעריב ערבי. אלא, אומרת אמר, כיוון דומה רע בברולה, אתה יודע למה בשחרית ובערבית הוא יוצא? כיוון דאמר רבי ברולי לכדי להזכיר מדיית יום בלילה ומדעת לילה ביום, אנחנו צריכים להזכיר בלילה את היום. כולל אור מפני חושם, חושם מפני אור. וביום אנחנו מזכירים את הלילה, יוצר אור הוא בורא חושם. אז כשהוא פותח כי כאמר ברכה ומלכות מי קורא, התרווי הוא כאמר. לכן פה הוא יצא. אבל בספק שלנו, שהוא פתח על דעת לגמור הגפן, ובסוף סיים ואמר שהכל נהיה בדברו. אם אתה אומר שה... שם והמלכות זה העיקר, אז חסר פה, הוא עשה את זה לא על דעת השעקול, אלא על דעת הגפן. תושמא מסייפה, כאן בברייתא שהבאנו, מה כתוב? כללו לא של דבר, הכל הולך אחר החיתום. כללו לא של דובר, מה זה בא? להטוי אמי. להב להטוי אוהד אמורון, גם מקרים אחרים, כמו הדוגמה שלנו, שהכל הולך אחר החיתום, שפתח. במחשבה שזה חמרה, והתברר שזה שיחרה וסיים ואמר שהכל. לא. עונה הגמרא לה, נהמה ותמרה. מה נהמה ותמרה? מה הציור? איך אדמה? נהמה זה לחם ותמרים. אי לימדי אכל נהמה. אכל לחם. עכשיו הוא בא לברר ברכת המזון, וכסברת תמרה אכל. הוא פתח הדת לברך על תמרה. וסיים בדנהאמה. אז זה בדיוק, היינו בעיין. זה אותו דיון. מה ההבדל אם אתה קורא לזה את נהאמה ותמרה, או חמרה ושיחרה? <coughs> אומרת הגמרא, לא. <laughs> לא הצריכה כגון דאכל תמרה, והוא צריך לברך, לברך עליהם על העץ ועל פרי העץ. וכסבר נהאמה אכל. הוא פתח בדנהאמה לברך ברכת המזון, וסיים בדהתמרה. פה יצא. למה דאפילו סיים דנאמה גם אם הוא היה מסיים לברך ברכת המזון על התמרים? נאמה יצא? מי תאמר דתמרה נאמה מי זאן זיינן. אז בעצם יוצא שהגמרה לא הכריעה את הספק הוא לא הביאה ראייה. תוספות מביאים פירש רב אלפס אשתא דלא יפשטא ביאן אז לינן לקולה. ואפילו פתח בדחמרה וסיים דשיחה יצא. כך אומר רב אלפס. ויש פה חידוש מאוד מעניין ורי היה אומר. לחומרה, וצריך לברך פעם אחרת, כך אומר ארי. מציין על זה רבי עקיבא איגר, ולא שייך ככה לומר ספק ברכות לכולה, הרי לכאורה זה סבן. זה כבר כתב הרשו בפסוחים, ככה כותב שם זה לא דולושנו כן אלא בברכת המצוות, די הברכות אינן מעכבות, אבל בברכת הנהנים אסור לאכול בלא ברכה, אין שם. ולא אבי כאן חשש ברכה לבטלה, די אם לא יברך יהיה אסור לו לשתות. אז כיוון שהוא רוצה לשתות, הוא יכול לברך פעם נוספת. כך מביא רבי קיבייגר. עומר רב אברכי ננשא במשמי דרע. כל שלא אמר אמת ויציב שחרית, ואמת ואמונה ערבית, לא יצא ידי חובתו. אז רש"י אומר, כמו שתקנוע. למה? שנאמר, להגיד בבוקר חסדיך. חסדיך אומר רש"י ברכת אמת ויציב כולה על חסד שעשה עם אבותינו, שהוציאה ממצרים ובקה להם את הים, בקה להם הים ובירם. לעומת זה, ואמונתך בלילות, זה ברכת אמת ואמונה, זה מדבר באף על העתידות. שאנו מצפים שיקיים לנו הבטחתו ואמונתו לגואלינו מיד מלכים ומיד עריצים. ולשום נפשנו בחיים ולהדריכנו על במותוינו. כל אלה הניסים התדירים תמיד. ואומר רבי ברכין נשא ומשמי דרב, המתפלל כשהוא קורע קורע בברוך. וכשהוא זוקף, זוקף בשם. אומר שמואל מיתם בדרב דכתין, השם זוקף כפופים. כשאתה מזכיר את ברכת השם, תראה שאתה נסמך וזוקף על זה שהקדוש ברוך הוא זוקף אותנו. ו... <coughs> מפני שמי ניחת הוא, משמע שבהזכרת השם צריכים לרדת. אומרת אומר, המערב מכתיב בשמי? לא, מפני שמיקתי. אין לו חנא, כשאתה אומר ברוך, מפני כבוד השם אתה מתכופף, אבל בזמן שאתה מזכיר תזדקף. אומר לשמואל לחייה בר רב, בר אוריין. תבי המלאכה מילתם עלי את אדמה רבוך, אחי אמר רבוך, כשהוא קורע, קורע בברוך, כשהוא זוקף, זוקף בשם. רב שישס, כי קרא, קרא כחברה. כשאדם לוקח מקל ומחובט בו, אז זה בבת אחת. אז הוא היה קורע בזקיפה אחת, בהשתחיה אחת מהירה. כי כזה זקיף, זקיף כחיבי. כשהוא היה זוקף את עצמו בחזרה, היה זוקף את עצמו כמו נחש, שהוא זוקף לאט לאט להראות שהקריאה הזאת היא לא הייתה עליו כמסוי, אלא לאט לאט הוא מתרומם. ורש"י מוסיף עוד נקודה, שכשהנחש מתרומם, אז מה הכוונה ככיריה? באותה צורה, שהוא זוקף קודם כל את הראש, ואז לאט לאט נזקף. ואומר רבי וברחין ונשא ומשמיד הרב, כל השנה כולה אדם מתפלל. הקל הקדוש, ובברכה האחרת הוא, הוא מסיים ואומר, מלך אוהב צדקה ומשפט, חוץ מעשרה מה, ימים שבין יורש השונה וביום הכיפורים, שמתפלל המלך הקדוש והמלך המשפט. רש"י אומר, לפי שבימים אלו הוא מראה מלכותו לשפוט את העולם. רבי אלעוזר אמר, אפילו אמר, הקל הקדוש יצא. שנאמר, ויגבה השם צבקות במשפט, והקל הקדוש נקדש בצדקה. אימתי ויגבה השם צבקות במשפט? אלו עשרה ימים שמורה ששון ועד ים הכיפורים. וכאמר הקל הקדוש, ומלך אוהב צדקה ומשפט. רבי חולק, רבי אמר המלך הקדוש והמלך המשפט. והילכסה, כמו רבי שצריך לחתום, המלך הקדוש. והמלך המשפט. ואם לא אמר, אומרים תוספות בצד, מחזירים אותו. תוספות מוסיפים, וכן זוכינו מכמוך, וכתוב לחיים ובספר חיים, מחזירים אותו אם לא אמר. וכל המשלם עם מטבע שטבעו חכמים, אינו יוצא ידי חובתו. וכולי. ההלכה למעשה, אנחנו רק בהמלך הקדוש חוזרים. עכשיו, צריך לראות. ואומר רבי בר חינא נשא במשמי דרב. כל שאפשר לא לבקש רחמים על חברו ואינו מבקש, נקרא חוטא. שנאמר, גם אנוכי, חלילה לי מחטא להשם מחדו להתפלל בתכם. רואים שאם הוא היה, חודל זה חטא. אומרו, ואם תמיד חכם הוא, אז החבר שלו צריך שיחלה עצמו עליו. מה היא טעמה? אילה ממשום דכתיב, ואין חולה מכם עליי, וגולה את אוזני. כך שאול מתלונן, דילמי מלך שייני. אלא מהכה, ואני בכל אותם לבושי שק. זאת אומרת, דוד המלך אומר על דואג ואחיתופל, שהיו תמידי חכמים, אני מצער את עצמי כשהם חולים. ואומר רבי ברכי לנשא ובשמי לרב, כל העושה דבר עבירה הוא מתבייש בו, מוכלים לו על כל עוונותיו. שנאמר, למען תזכירי ובושת. ולא יהיה לך עוד פתחון פה מפני כלימתך, בכפרי לך לכל אשר עשית נאום השם אלוקים. ואת אמר, אמר היה דיל מציבור שיינן, אלא מהכה. ויאמר שמואל אל שאול, למה ארגזת לי להעלות אותי? יום לפני מותו של שאול, לפני שהוא יצא להילחם בפלישתים, הוא העלה את שמואל. אז ויאמר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, והשם שר מעלי ולא ענן יות, גם ביד הנביאים, גם בחלומות, ואקרא לך להודיעין לא עם האסה. אז למה הוא לא אומר, הוא לא ענה לי לא בנביאים ולא בחלומות ולא באורים ותומים? למה הוא לא הזכיר את האורים ותומים? ואילו אורים ותומים לא כאמר, ולמה באמת לא היה? משום דקת ללא לא ועיר הכהנים. אז לא היה לו את הכהן שישאל אותו באורים ותומים. אביתר ברח. אז רואים שהוא התבייש בזה. מחלו לו משמיים. ומניין דאכילולי משמיא, שנאמר, שמואל אומר לו, ומחר אתה ובניך עימי. ואמר רבי יוחנן, עימי במחיצתי. ורבונו <אז> נמרי מאוכל. כתוב אחר כך, בסוף ימיו של דוד היה רעב, ודוד בירר את הסיבה לכעס של השם, והתברר שהגבעונים עדיין מקפידים על שאול וביתו. אז מה הוא אומר? אז הוא אומר לגבעונים, מה אתם רוצים לחפ... שי... שירגיע אתכם? אז הם אומרים לו, תן לנו שבעה נפשות מבית שאול, והוקענום להשם בגבעת שאול, בחיר השם. עכשיו, לא יכול להיות שהגבעונים אמרו בחיר השם, הרי הם היו בכעס על שאול. אז ודאי, אומרת הגמרא, יצתה בת קול ואמרה, בחיר השם. אז רואים שזה נמחל לו. עומר רבבו בן זוטריטי, עומר רבי יהודה בר זווידה, ביקשו לקבוע פרשת בלק בקריאת שמע, שיגידו אותה כל יום. מפנימה לא קבוע משום טורח ציבור. אז זאת אומרת, אמרה, מה איתם? למה רצו להגיד אותה? אילם הם שום דכתיב בה, אל מוציאה ממצרים? אלא הם פרשת ריבית, ופרשת משקולות, דכתיב בהם מציאה מצרים, וזה פרשיות קצרות. אלא אמר רבי יוסי ברבין, בשום דכתיב בה, היי קרו, קרה שכב כארי, מי יקימנו. שזה דומה לקריאת שמע, שאומרים בשורבך ובקומך, שהקדוש ברוך הוא שומר אותנו, שאנחנו שוכבים, שאנחנו קמים, תמיד להיות שלבים ושקטים כארי וכלבי. אמרת המרא ולמה, היי פסוקה ותו לא. תגיד רק את הפסוק הזה. אמרת לו, גמירי, כל פרשה דפסקה משה רבנו פסקינא. דלא פסקה משה רבנו לא פסקינא. מבררת הגמרא, פרשת ציצית מפני מה כבר הוא בקריאת שמע. אומר רבי יהודה בר חביבה משמי, מפני שיש בה חמישה דברים. מצוות ציצית, אני צריך לגרוס לכאורה שישה דברים. מצוות ציצית, יציאת מצרים, עול מצוות ודעת מינים. ערעור עבירה וערעור עבודה זרה. מפרשת הגמרא, בישלם היה נתלת מפרשה. עול מצוות דכתיבו וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. ציצית דכתיבו עשו להם ציצית. יציאת מצרים דכתיבו אשר הוצאתי אתכם, אותם מארץ מצרים. אלא דעת מינים. ערעור עבירה וערעור עבודה זרה מנהלה. תתניה ולא תתור אחרי לבבכם, לבבכם זו מינות. וכן הוא אומר, מה שאומר מינות, אותם ההופכים טעמי התורה למדרש טעות ואליל. וכן הוא אומר, אמר נבל בליבו אין אלוקים, שזה הלב. אחרי עיניכם זה ערעור עבירה, שנאמר, ויאמר שמשון אל אביו, כך, אות, אות, אותה כך לי, כי היא אשרה בעיניי. אתם זונים, זה ערעור עבודה זרה, וכן הוא אומר, ואיזנו אחריה בעיני. לכן קבעו אותה בקריאת שמע, עד כאן, דף י"ב.